$350 מיליון, איך אמרת? קש? קש. זה הסכום ששילמה חברת IBM בעבור רכישת חברת סטארט-אפ צנועה של 50 ישראלים, XIV קוראים לה. כתבתנו לענייני כלכלה נועה קולט מביאה עוד סיפור הצלחה ישראלי. האנשים הללו מחברת XIV הצליחו להגשים היום חלום גדול. ענקית החומרה IBM קנתה את הסטארט-אפ הישראלי תמורת כ$350 מיליון. העסקה הזאת תהפוך 5 ישראלים למולטי מיליונרים. כל אחד מהמשקיעים ומהמייסדים יכניס לכיסו בעקבות העסקה עשרות מיליוני דולרים. חשבת פעם בחיים שלך שתהיה עשיר שתהיה בן 33? כן, זה החלום, שוב, זה מה שרצינו וזה מה שתכננו וזה מה שקיווינו שיקרה. הרבה אנשים רוצים בגיל שהוא יחסית צעיר כבר להיות מאוד מסודרים בחיים, והרבה אנשים מתכננים איך להגיע לשם. XIV פתרה בעיה שעימה מתמודדות חברות גדולות. החברה מצליחה לאחסן באופן יעיל וזול מידע דיגיטלי רב ומצטבר של החברות השונות. אנחנו מקווים שזה רק יהיה צעד שיעזור לנו להמשיך ולהגשים את הציפיות שלנו של באמת לשנות את איך שהשוק של אחסון הנתונים בכל העולם נראה. הכסף הוא רק סיבה אחת לגאוותם של ראשי החברה. הסיבה הנוספת היא העובדה ש-IBM תקים בעקבות העסקה הזאת מרכז פיתוח וייצור עולמי בישראל. הסיפור הזה זה לא רק המיסים למדינה, זה הולך ליצור מקורות עבודה וייצור גדולים מאוד. היום החברות הן חברות בינלאומיות. אז במידה מסוימת זה כמו לגייר את IBM. ההצלחה התחילה כמו במקרים אחרים בעבר בצבא. מייסדי XIV והמרוויחים מהעסקה עם יוצאי יחידת 8200 הוא פרויקט תלפיות. היתרון של תלפיות או של 8200 זה שזה בוחר, זה מסנן מכל הכישרונות של ישראל את האנשים הכי מאוד כישרוניים. אגב, אופיר זוהר והעשירים החדשים האחרים מתכוונים להמשיך לעבוד קשה ובינתיים לא לנוח על זרי הדפנה. אני הולך לקחת חופש קצר כדי להיפגש עם חברה שלי שמטיילת עכשיו בניו זילנד, אבל מעבר לכך אנחנו עוד לא חולמים על הקוקטיילים בהוואי. נראה לי שאנחנו צעירים מדי בשביל זה ויש לנו עוד הרבה מה לעשות בחיים.